להצביע? אוקיי. ערב טוב, שבת שלום. אני אקריא שיר אחד. האדם כגונדולה, אונדאדריאן. רגע. יא, פור קולון, אחברלי. אקריא שיר. אוקיי, אני אקריא שיר אחד שהוא ארוך, אז אני לא אקח את השירים. זה מחזור שנקרא עברית מחוץ לעורקיה המתוקים, שזה השם המקורי של הספר, שהוא עברית מחוץ לאבריה המתוקים. אבריה או עורקיה. אוקיי. אני נוחת בתוך פירות הדקל ומתחיל. נחיל דבורים שחורות על גבי השן לבן. המלכה מחכה, המלכה מצווה. הן רוצות להוציא ממני את הדבש. הן עושות את זה, את הכל בזמן. מעבירות את התנצית מהפרח אל הגוף, מהכברת אל רבי הקומות, הן בכל מקום, וזה לא ברור אם אתה הולך ברגל או אף, או אלוהים, תן לי עוד רגע בתוך הבז, בז, בז. איך אדבר על הדברים שאינם לאלה שמדי יום, מדי שעה, שוחים בתוך נהר הדבשה של התמר, משפחות שלמות מתפלשות בתוך הסיס, רבי הקומות, ממשלות, בתי כלא, כולם מתבוססים בדבש המתגלגל הזה. אפשר ללכת לחנות של מילים, אתה יכול לרכוש מלבושי אותיות, אתה יכול להחליף את שמך, אתה יכול לוותר על תרגום, אתה יכול לנסות להתנתק מהבדיחות שלה, מהספרים שלה, וואלה כי תסלח לך על הכל, אני מבטיח לך, אבל לעולם לא תשכח אותך, ברחוב מקרי יעברו שלושה, ותימשך אחרי הזיכרון. הייתה לך פעם כזאת שייכות, כזאת בדיחה, כזה מעיל של סלנג, ותרצה לרגע להיכתב אל תוך השפה, אבל זה יהיה כבר מאוחר. הימים אחרים, הבגדים אחרים, ואתה נשמע להם כמו זר. עברתי להתגורר בין אין סוף כברות בשדה עצה הקינמון, בתוך מגפי שלג שחורים, חלקים רבים ורקים הוצאו מגופי, וחלקים אחרים טרם צמחו. יש לי גוף חדש לגמרי, בלי רגליים, ידיים, בלי פה. אתה יכול לנסות מותק, אבל אתה מבחוץ. נו כפרה, איך אני אסביר לך שאי אפשר לדבר, שאתה מחוץ לנהר, לאוקיינוס, אתה בכל מקום, אתה בחוץ. הגעתי עם הגוף החדש שלי שאנשים מבינים ורואים. הם חושבים שאני כמותם, אבל אני חלק חדש לגמרי. אני מדבר כאילו הכל ברור מאליו. ומהר מאוד הם חושפים איך שדים מתרוצצים בין שתיקותיי ליליות קופצות לי מהפה. שאני לא אותו זה, שאני לא אותו זה, שאני לא אותו זה, אני זה חדש לגמרי. עברית איילים מרשרשים בחט ועין, בחורשה של עצים עתיקים ושורשיהם עולים לשמיים בתפילות ויורדים בסליחות, ועולים לשמיים בתפילות ויורדים בסליחות, ועולים לשמיים ויורדים בסליחות, למטה נמלים, מנסות למטור השורשים בתוך אדמת שירה, אבל השורשים מסרבים לשתות נערות של דם שאוויר רענן מדי. דנקה, תודה דנקה.